רמל חמישייך, צריכים לפעסם וכל עם של הדיר, שזכינו שהקודש ברוך הוא בוחר ומי נבל בחירה, שמצד עצמו יהיו שלוי בערך נעילה מען של הדיר, שיהיה שבטייך ויצייך ונובי הדיר, שיהיה הירוי סיתן אסייס ונגיע לעבד את כל בני ישראל, וכל הנושם ידע עסק בכל עניין היתר מצווס, ונגיע לנוכס יחיי היום יום הכלולס, גם בכל דרכי חודי וכל מעשיך לשם שמיים. הנבואה יקריס, הנבואה של אל תר לגולה, ותק מיד ממש נזה משיח בו. וביחד עם זכוס זו, יש חולכות מאנשי דורנו החייס, לקבל על עצמו שבטייך ויצייך, ולסייס הירוי סייסי סי ושולוי, ולא שרבים שבטייך ויצייך, ריבו משפוט עם רבי איסס. ועל זה הקבול וקיים הירוי, ושבטייך ויצייך שבדורנו, נעשה דיזה גופי המיון, המעין והסחולה דקיים השפילה, השיבה שבטיינו כמו ראשינו, ויצאינו כבר תחילה בגולה מתשלמו. על אחס כמה וכמה, שזה כבר גם בדיבור, נפססי מניין הנבואה, כנוג לאחרי נובעת הדבור מדיבור, כל במיוחדי, שהנה, הנה, בוא הגולה. פרט במקש יונפן סטוקה, זה סוף מכם וזה סגולה, היום יום. אלף אלו ראש חיידש, שיורים, תהלים, אלף טס, אלף גימל, דרעי כפית לחתניה, והנה, תונדרייסק אימנין וכולו. שהויו הצמח צדק בן תשע שונים, אמר לרבינו הזוקן, דיברתי ממירי רב המגיד, שקיבל ממירי הבעל שם טב, ושמירי הידוע, אשר מיים שני ראש חיידש אלו, עד ים הכיפורים, ים רבחול, ים וים, במשך הים. שלושה כפית לחתילים, עם הכיפורים 36 קפיטלה. טס קודם כל נדרי, טס קודם השינה, טס החמוסף, טס החנילה. ומי שלא יסחר ביים בייס ראש חיידש, יסחר בייס היים שהוא אין בית בו. וזה שהחסר יסלם. מן חבק מדבני משם לא חפש ונוח דרי.